אבל באותו 26 באוגוסט, אבא שלי, משום מה, אני כבר לא זוכר בדיוק מה, הלך ליודנראט, משהו לסדר. כמו שהוא שם נמצא ביודנראט, פתאום איזו אישה או גבר, פתאום יהודי, נתן צעקה, גרמנים במנייביץ'. ואז גרמנים, אני לא יודע, אי אפשר עכשיו להביא שום דבר מקביל, להבין איזה מה זה. איזה פשוט, נגיד, כמו, טליין בא לקחת אותך. אולי זה אפשרי. זה מיד התחילה פאניקה נוראית. ואבא שלי, כמו ששם היה, ושוב פעם למזלנו, הכל מזל, אחרת לא הייתי מבן חי. אנחנו גרנו איזה 200 מטרים סך הכל מהיודנראט. מיד אבא שלי התחיל לרוץ. הוא עוד היה יחסית די צעיר, אז ב-41 הוא היה רק 48. התחיל לרוץ הביתה ואמר, גרמנים ישנם. כשאני שמעתי את זה, אנחנו שנינו. רצנו מיד לשכן האוקראיני הזה, עלינו בסולם למעלה, לעליית הגג, והפלנו את הסולם. זה לא לקח יותר מה זה אולי חצי שעה, התחלנו כבר לשמוע צווחות, צעקות, מסביב. אחר כך נשמעתי מעידים אוקראינים, שאני לא יכולתי לדעת, שהרביצו מכות שלקחו, מיד להוריד את המורל של בן אדם שלא יתנגד, אז עם עקת, הרביצו מכות בראש, בפנים. אז שמעתי את הצווחות האלה. ומעניין, דבר אחד, אני אציין רק פרט אחד מכל העניין הזה. לידינו, שם איזה 30-40 מטרים, עברה סמטה. ואני זוכר שזה כמו היום, המילים מצלצלות באוזניים שלי. שם, לפי הכל, הכרתי שזה סנדלר אחד שגר לא רחוק משם, הסנדלריה שלו הייתה שם. כנראה שהשוטרים האלה, האוקראינים האלה, תפסו אותו, והוא התנגד כנראה, כי היו צווחות, והם שרקו שם, וכנראה שביצעו מכות. ובסוף אני זוכר את המילים שלו, שהוא צעק באוקראינית, אני הולך, זה באוקראינית, ידעו. המילים האלה מצלצלות לי באוזניים עד היום, ולקחו אותו. עכשיו, אנחנו שכבנו שם כל היום, ובלי שום אירוע, אף אחד לא גילה אותנו שם, ובאמת אני מציין עוד פעם את המשפחה האוקראינית, כי לא כולם היו רעים, היו גם טובים. אחרי הצהריים הבינו שאנחנו מאוד רעבים גם, זה הכל היה בבוקר, אז הם העבירו לנו שם אימות, סיר עם אוכל. ולמטה שם כל הזמן החזיר, שמענו את החזיר שם, מחפש אוכל, הפרה. טוב, בערב, אמא שלנו, זאת אומרת אמא שלי, הודיעה לנו שהגרמנים כבר נסעו, ואנחנו יכולים לרדת. אז זה כבר היה חושך מובן, ירדנו וחזרנו הביתה. עכשיו, באותו יום תפסו בערך, לפי חישובים שלנו, אלה שנשארו, איזה 300 גברים יהודיים. זה היה משהו נורא, הם הלכו מבית לבית. היו שם דברים באמת נוראים, למשל, הייתה לנו איזו משפחה רחוקה, מכל המשפחה נשארה בחורה אחת, שמבנה עכשיו היא כבר מבוגרת, היא חיה בארץ. זאת משפחה שלנו רחוקה. היו שם אב עם 3 בנים ובת. הבת לא הייתה בדיוק בבית, אבל 3 בנים בלתי רגילים. הם גם היו ספורטאים, שיחקו כדורגל, יפים, בחורים יפים. הם החליטו, כמו שיש אזרחים כאלה מושמעים, להראות שהם בסדר, שהם לא מסתתרים ולא ברחים. ישבו בבית, אבא ושלושה בנים, ישבו בבית, באה המשטרה הזו ולקחה את אבא עם 3 יחד. היו דברים, למשל, איזה דברים שנגיעים ללב, למשל, היה שם נפח אחד, שאני מאוד אהבתי את האדם, יהודי נחמד כזה. אגב, הבן שלו חי בארץ, גם כן, בבית ינאי, חקלאי. האדם הזה היה נפח, והוא באותו יום בדיוק נסע עם סוס, ועל הסוס היה פחם בשביל הנפחייה שלו. בדיוק התחילה האקציה הזו, אז באמצע הנסיעה עם הסוס והפחם, תפסו אותו, יהודי, ולקחו אותו. כלומר, אנשים אוקראינים סיפרו לאחר כך, שמעו את הוויכוח שלו, שאמר, מה איתכם? אני עובד הרי בשביל האוקראינים, אני מתקן את המחרשות שלו, את הגלות, גם כן היה פרזול כזה מהם בברזל.
אני עושה את הכל בשביל חקלאים, כי לא בשביל היהודים אני עובד בשביל חקלאים, חקלאים אוקראינים, לא יהודים. מה פתאום, אני כאן באמצע עבודה. לא רוצה לשמוע. השאירו ככה את הסוס, זה ממש נוגע ללב, עם הפחם ולקחו אותו. אנשים לא ידעו מה קרה איתם, עם 300 גברים. וכולם היו בטוחים שלקחו אותם לעבודה. הרי אופי בן אדם הוא כזה שתמיד רוצה לחיות עם איזו תקווה. אבל היה אצלנו יהודי אחד, במנייביץ', יותר מבוגר מאבא שלי, בשם אשר פלאש, זה מעניין, הוא היה אדם מאוד אמיץ. ובאקציה הזו תפסו שני בנים שלו, ולא ידעו מה קרה איתם. ובכן, היה צו כזה של המשטרה האוקראינית שאסור לצאת מהעיירה, יהודים אסור. מי שיוצא מהעיירה, הורגים, כל דבר הורגים. מי שיוצא בזמן עוצר, הורגים, כל דבר, זמן של רצח. והוא הלך למקום של, כן, אוקראינים סיפרו שליד כפר אחד, בשם צ'רבחה, איזה 4 קילומטרים ממנייביץ', 3-4 קילומטרים ממנייביץ', חפרו בורות גדולים, ואוקראינים אחדים אמרו, הרגיעו אותנו, זה רק לעבודה, אבל היו אוקראינים שאמרו את האמת, שהם חושבים שהרגו את כולם. זה היה בכלל, באוגוסט 41, זה היה לא יומן, להרוג 300 בחורים, בדרך כלל בחורים צעירים, גם מבוגרים עד גיל 60, לא ייתכן. ובכן אותו אדם, אשר שאמרתי, הסתכן והלך לכפר הזה, הוא שם חפר קצת בקברים האלה, שהוא רצה בורות מכוסים, חפר והגיע לבני אדם. הוא לא חקר מי הבן אדם הראשון, אבל הוא הגיע לגופות. טוב, זה היה ברור שהרגו את כולם. הוא חזר למנייביץ' ולא תפסו אותו, מעניין. והוא סיפר, אני חושב שהוא בא הביתה אלינו, הוא היה חבר טוב של אבא שלי, והוא סיפר את זה. טוב, זה היה משהו נורא. משהו נורא. לשמוע שכל 300 הגברים שלנו, ממנייביץ', ביניהם אגב, האח של אבא שלי, והבעל של האחות שלו, זאת אומרת, הגיש שלו, גם כן תפסו אותו. היה משהו נורא.